זה הזמן לקפוץ לצומת ספרים, סופרמרקט עם מאות אלפי ספרים במחירים מצחיקים. ועכשיו יש גם מבצע מדהים, קונים ספרים שאתם אוהבים ב-299 שקלים ומקבלים טלפון סלולרי נוקיה ב-99 שקלים בלבד. אז קדימה, רוצו לצומת ספרים בגעש ובגבעת ברנר. צומת ספרים, המקום הנכון, במחיר הנכון, יא! הפתעות! שכח לסגור הדלת, הצטדד הביסקט וקיבל שפעת? שפעת? קולדקס עוזר בהקלת החום, הגודש באף והכאבים הנגרמים ממחלת השפעת. לקחתי קולדקס, לקחתי קולדקס, לקחתי קולדקס, כאן התנגשות בעבור חברות הביטוח האמריקאיות קבע. הונדה סיביק, מקום ראשון בבטיחות. פעם בכמה שנים מישהו חושב רק עלייך. So 1913, אופנאי צרפתי המציא את החזייה ושחרר אותך מהמחוך. 1920, רופא מקולורדו המציא את הטמפון ואפשר לך לעשות מה שאת רוצה, מתי שאת רוצה. 1941, חוקר אמריקני המציא את הגלולה, ומאז את קובעת. 1998, חברת טבע מציגה את ויבה, מולטיויטמין לנשים בלבד. מולטיויטמין ויבה של טבע מותאם במיוחד בשבילך, ומאושר ביסודות החשובים לך, ויטמין C, אבץ וסידן, במינונים המתאימים לגופך. ויבה, מולטיויטמין לנשים בלבד. הגיס, החיתול הנמכר ביותר באמריקה, בגלל הספיגה. הגיס, החיתול הנמכר ביותר באמריקה, בגלל הספיגה. ייבשו לי את הטופיקה, הגיס האלה. יש כדור שבועטים, ויש כדור שמקלפים. יש כדור שקוף, ויש כדור שחיים עליו. ויש אקמול, כדור בטוח על הכדור שלנו. גם בטוח לשימוש וגם משכך כאבים, בטוח. אקמול של טבע. הכסף הלבן 2. אוספים כמה שיותר מכסים או אריזות ממוצרי תנובה, משתתפים במבצע, מתקשרים לטלמסר וזוכים בכל שבוע ב100,000 שקלים. תתרזו על זוכר נוסף ב100,000 שקלים, מפורסם ביום ג'. מטרנה פרימיום, היחידה בישראל בשיטת השלבים המותאמים להתפתחות התינוק. למידה ודוגמיות 055-33-2727. מטרנה פרימיום, מי גאון של אמא. תנובה גאה להציג עוד פסגה חדשה של פינוק. אמי ביו, אננס תפוז. אמי, פסגת היוגורט. אמי! ככה נראו אלה שזכו במיליון שקלים. תארו לכם איך הם היו נראים אילו זכו ב3 מיליון. מולטי מיליונר, ההגרלה הראשונה, מוצאי שבת בין 8.45 ל-9. 3 מיליון שקלים מחכים על הגלגל. הגיס, החיתול הנמכר ביותר באמריקה, בגלל הספיגה. ייבשו לי את הטופיקה, הגיס האלה. שפעת, הצטננות, לחיזוק המערכת החיסונית שלכם, תנו לגוף סמבוקול. סמבוקול, פתרון חזק מהטבע. מטרנה פרימיום, היחידה בישראל בשיטת השלבים המותאמים להתפתחות התינוק. למידה ודוגמיות 055-33-2727. מטרנה פרימיום, מי גאון של אמא. מה עושה את המטבח מושלם? קירה עם זכוכית של דילונגי, טכנולוגיה ועיצוב. משטח זכוכית עם מסגרת המגן להגנה, ביטחון וניקוי קל. קירה עם זכוכית של דילונגי, והמטבח מושלם. ועכשיו מבצע מדהים, הנחה של 500 שקלים עבור הקירה עם הישנים. תרשו לי. אתם רוצים לדעת איך נהייתי עשיר? פשוט, אני לא זורק כסף סתם. אתה משלם דמי חבר על הכרטיס שלך. כמו כולם. אני לא. בדיינרס אני משתמש בכרטיס, ולא משלם דמי חבר. מתי יורד לך החיוב בבנק? בשניים בחודש, כמו כולם. אצלי לא. בדיינרס החיוב נעשה רק ב-15 בחודש.
אני מרוויח עוד שבועיים אשראי. תגיד, באיזה בנק זה דיינרס? לא משנה באיזה בנק אתה, רק צלצל את דיינרס ותזמין. תכינו מקום בארנק לכרטיס חזק. דיינרס.